זה מפרידה. מבחינתי זה שתי דברים שונים. למה יש דברים שאת אומרת שהם טובים ודברים שאת אומרת שהם רעים? כן. יש דברים שהם טובים, יש דברים שהם רעים? זהו? לא, זה לא מדויק. יש דברים שאת רוצה אותם, מה זה טובים, ודברים שאת לא רוצה אותם, מה זה רעים? נכון. אבל יש דברים שאת רוצה אותם, מה זאת אומרת שהם טובים, יש דברים שאת לא רוצה אותם, מה זאת אומרת שהם רעים? לא? כן. למה את מבדילה בין טוב לרע? כי המציאות הזאת לא מושלמת, ויש לה חסרונות מכאן בנודעה החדשה, וכשאת עולה על החסרונות, אז את אומרת שזה רע. בו זמנית יש למציאות הזאת גם הרבה יתרונות, ואם את עולה על היתרונות, אז את אומרת שהיא טובה. יתרונות וחסרונות. כשאת רואה חיסרון, לשאול את עצמך למה אני חושבת שזה חיסרון, ואז להפוך את זה ליתרון. קודם כל, להטיל ספק, למה אני חושבת שזה חיסרון? רגע שאת רואה חיסרון, למה אני חושבת שזה חיסרון? האם אני בטוחה שזה חיסרון? אולי זה לא רק חיסרון, אולי זה גם חיסרון וגם לא חיסרון. לא? זהו. את רוצה איזה תשובות פילוסופיות? מה את רוצה? איזה תשובות את רוצה? שנדבר איתך על עולמות, על דברים, זה שומע לך יותר מעניין. תן לך תשובות פשוטות. תן לך תשובות פשוטות, לפעמים תשובות הן פשוטות. לא כל התשובות המתוחכמות, יש תשובות שהן פשוטות. יש אפילו תשובות פשוטות מדי. שנראות לך לא הגיוניות מרוב שהן פשוטות. היינו מדברים כל הזמן בזה, כאילו אין הבדל. והכל אחד. עוד פעם. היינו מדברים על זה שהכל אחד, הכל אין הבדל. ועכשיו היא רוצה לדעת מה... אתה אומר מה היא רוצה לדעת? אתה יכול להגיד או מה אני רוצה לדעת, או מה אני חושב שהיא רוצה לדעת. עוד פעם, עוד פעם, מה את רוצה להבין? אני רוצה להבין למה יש דברים שאני תופסת אותם כרעים. כי את לא רוצה אותם. אז איך אני ארצה לרצות אותם? רוצה לרצות אותם? כן. רוצה להרגיש טוב? כן. כן. אוקיי, אז כל פעם שיש משהו שאת לא רוצה, תרצי אותו. את רוצה להרגיש טוב? מה את רוצה יותר, להרגיש טוב או להרגיש רע? להרגיש טוב. את רוצה להרגיש גם קצת רע, או בשום פנים אפילו לא מוכנה להרגיש רע? בשום פנים אפילו. ואם תרגישי רע, תתאבדי. אני לא התאבדתי עד היום. זה הרגשת רע. אז את לא באמת לא רוצה להרגיש רע? האמת או לא? אז מה אתה אומר שאני רוצה להרגיש רע? יפה, הנה חשפנו אותך. על מעמידה פנים, אני רוצה להרגיש טוב, אני לא אומר שאני רוצה להרגיש רע, והיא עובדתית, אז איך לא היית בעלי לדעת? למה שאני רוצה להרגיש רע? למה לא? אבל עובדתית, את רוצה להרגיש גם רע, לא? אם באמת לא היית רוצה להרגיש רע בכלל, אז איך את חיה בכלל בעולם הזה? איך אפשר לחיות פה, יש פה גם רע? אם באמת, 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 את רוצה להרגיש רע טוב, אז מה את עושה פה איתנו בכלל עם בני אדם? אז איך אני לא מצליחה להרגיש רק טוב? כי את לא רוצה להרגיש רק טוב, זה מה שאני טוען. אם היית רוצה להרגיש רק טוב, אז כל פעם שהיה בא אלייך משהו רע, היית רוצה אותו וזהו. ומאחר שאת לא באמת רוצה להרגיש רק טוב, לכן, גם כשקורה... אני בוחרת להרגיש רק. כן. זאת אומרת, מה שאתה אומר, שאני בוחרת לא לרצות את זה ואז להרגיש רק? כן. כי מה לעשות שאת רוצה גם להרגיש רע? מה לעשות? זאת האמת. למה שאני רוצה להרגיש טוב? להרגיש טוב יש לי גם למה? למה שלא תרצי כזה דבר? למה שלא תרצי להרגיש רע? מאיזה סיבה? כן, ועוד פעם, כן, מבדילה בין מה ש... אבל מי אמר שאתה רוצה, נכון, ולכן את רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, למה להרגיש רק טוב, למה להרגיש גם רע? כי אני רוצה להרגיש רק טוב, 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 א
אני מה שנתתי לתשובה, המהות של התשובה, זה שאם היא באמת הייתה רוצה, אז כל דבר שקורה לה, הייתה פשוט רוצה אותו. בלי להסתבך, והסיבה שכשקורה משהו נגד רצונה, שהיא לא מצליחה לרצות אותו בדוח, זה בגלל שהיא לא באמת רוצה להרגיש רק טוב. היא רוצה להרגיש גם רע. זאת האמת. אבל אם אתה רוצה להרגיש רק טוב, את יכולה פשוט לרצות את מה שקורה לך, בלי בעיה. רגע, לא קלתי. אם היא רוצה להרגיש רע, אז איך היא מרגישה רע עם זה? מה? רגע, אתה עכשיו שואלת שאלה אחרת, אבל... אם היא רוצה להרגיש רע, אז איך נהיה לרע? אתה חושב את הנושא הקודם? אם באמת היית רוצה להרגיש רק טוב, לא משנה מה קורה, היית רוצה את זה וזה סוגר את העניין. אבל מאחר שאתה גם מזוכיסט, ואתה גם, זה בהכרח נכון. מאחר שאתה מזוכיסט, אתה לפחות לא יכול להוכיח שזה לא נכון. ואני אומר לך שזה נכון, אז מה לוקח? אם אני אומר שזה נכון, ואתה לא יכול להוכיח שזה לא נכון, אז מה צודק? ואתה לא יכול להוכיח שזה נכון. ואתה לא יכול להוכיח שאני לא יכול להוכיח. מסקנה. מה שאני אומר, זה נכון? לא, אבל בוא נשאל שאלה. נו? אתה אמרת ש... אני מנסה לגרום לה להבין שדבר רע, אם אתה רוצה להרגיש טוב, פשוט תרצה אותו. אם אתה לא מצליח לרצות אותו, זה בגלל שאתה לא מספיק רוצה להרגיש טוב. שאלת הזאת, את רוצה להרגיש רק טוב באופן מוחלט, קצת בעניין. ואז היא אמרה כן. ואז אמרת לה, אם תרגיש שקצת רק תתאבדי, אמרה... לא. לא. איך מפה זה נובע שהיא גם רוצה להרגיש רע? היא מוכנה להרגיש גם קצת רע. אם אתה אומר, אני לא מוכן להרגיש רע בשום פנים באופן, אז אתה שנייה אחרי זה, אתה מרגיש רק טוב. שנייה אחרי זה. לא, אבל למה היא רוצה להרגיש... קיים, כי אתה פשוט לא תהיה קיים אם לא תרצה לרע. היא לא רוצה, אבל היא מוכנה לסבול קצת את הרע. זה נקרא רוצה קצת, נכון? לא, אם אני מוכן לסבול קצת משהו, זה אומר שאני רוצה אותו קצת. כן, אתה לא מבין שזה דבר? מה שאתה לא רוצה בכלל, אתה גם לא מוכן לסבול אותו. מה שאתה מוכן לסבול אותו, זאת אומרת שאתה לא רק לא רוצה אותו בלב שלם, אתה גם... אתה רק לא רוצה להרגיש רע? אתה רק לא רוצה להרגיש רע? אתה רוצה להרגיש רע? לא. בכלל לא? בשום פנים באופן? יהיה מה שיהיה רע, לא תרגיש. אתה אומר, אני לא ארגיש רע ולא אמרתי כלום, רע אני לא ארגיש. שאיפה. שאיפה, שאיפה, שאיפה. יש לך הרבה שאיפות בחיים, גם שאיפה כזה לא להרגיש רע. אז אתה לא מספיק רוצה את זה, אתה לא באמת בלב שלם, אומר... למה אני מספיק רוצה בלב שלם? אתה מוכן לסבול קצת? קצת, אתה מוכן לסבול? להרגיש קצת, אתה מוכן? כשאני אשיג את השאיפה שלי, אז לא. כרגע, אתה מוכן לסבול קצת? להרגיש רק קצת? לא מוכן, אבל אין מה לעשות. מה אני שאלתי? כרגע אני מוכן. להרגיש קצת רע, אתה מוכן? לא. אז איך אתה חי? למה אתה חי? אז למה אתה חי? כי אתה לא מספיק, לא רוצה להרגיש רע. לא, כי אתה לא מספיק, לא רוצה להרגיש רע. למה? למה אנשים מתאבדים? כי הם לא רוצים להרגיש רע. והם חושבים שאם יתאבדו זה יגרום להם להרגיש פחות רע. ויותר טוב. או לפחות פחות רע. זה המחשבה. אני לא באמת חושב שאתה צריך להתאבד, אני חושב שאם באמת לא היית רוצה להרגיש רע, פשוט כל מחשבה שבאה לך היית אומר, רגע, היא עושה לי טוב, חושב עליה, עושה לי רע, לא חושב עליה. אבל מה לעשות, שאתה גם רוצה להרגיש רע, לכן אתה חושב על מה שעושה לך רע. אולי אני חושב כי אתה... אולי אתה חושב על מה שאתה רוצה להרגיש רע, כי אתה רוצה לנתח אותו בשביל לראות איך הוא עובר, ואז... אל תנתח אותו, לנתח אותו עושה לך טוב. הניתוח, אני חושב שהוא יוביל אותי למשהו טוב. אבל הניתוח עצמו עושה לך טוב? לא. אתה מוכן להרגיש קצת רע? כמו ירידה לצורך. אתה מוכן להרגיש קצת רע? אין ירידה, מוכן להרגיש קצת רע? לא משנה לאיזה מטרה, למטרה הכי טובה, אתה מוכן להרגיש קצת רע? אתה מוכן להרגיש, אין לי ברירה, פירושו מוכן. מה זה אין לי ברירה? מה זה אין לי ברירה? אין לך ברירה. אין לי ברירה, פירושו מוכן. אלה החיים. אני שמח, ותכיר בכך שאתה, אם אתה אומר, טוב, אין ברירה, פירושו מוכן. אם היו אומרים לך שרוצים להרוג אותך, היית אומר, אתה לא מוכן, נכון? נכון? אם אומרים לך, מה אין ברירה? היית אומר, טוב, אם אין ברירה, אז... מה אין ברירה? מה אכפת לי יש ברירה אין ברירה? אני לא רוצה למות. נכון? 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 נכון או לא נכון? בן אדם שנידון למוות. כן. אין לו ברירה, הוא חייב למות, אבל הוא רוצה למות, לא? האמת היא שהוא גם רוצה למות.
איך אני יודע? זה כבר נושא אחר, אנחנו לא רואים... איך אני יודע? הוא גם אוכל אוכל לא בריא, נכון? אם הוא רק הוא רוצה לחיות כל כך, למה הוא אוכל אוכל לא בריא? כן, אבל זה לא מה שהוא רוצה למות. הוא לא מספיק לא רוצה למות. כי אם הוא כל כך לא רוצה למות, הוא לא עושה שום דבר שיסכן את בריאותו. מה האמת? שיש גם יתרונות בלמות, אוקיי? כאילו, אתה יודע. לא, אבל מה שאני אומר זה, זה שהיא אמרה שהיא לא רוצה להרגיש שהיא... אם היא תרגיש קצת רע, היא לא תתאבד, זה לא אומר כבר שזהו, היא... אני מסביר לך שמי שלא רוצה להרגיש רע, לא מרגיש רע, נקודה. זה הכל. אני אצפך את זה. מי שלא רוצה להרגיש רע, לא מרגיש רע. לא מכריחים פה אף אחד להרגיש רע. כשלא תרצה להרגיש רע, לא תרגיש רע. כן, המציאות כן מכריחה אותך להרגיש רע. אני אומר לך, אתה אומר שכן, אני אומר שלא. המציאות לא מכריחה אותך? לא. אף אחד לא מכריחה אותך. אתה רוצה להרגיש רע ואתה מרגיש את מה שאתה רוצה להרגיש. הרע שאנחנו כולנו נמצאים בו, אבל זה... מי זה כולנו? מי זה כולנו? כל העולם. כל העולם? כל העולם. דבר על עצמך. כל העולם. בתוכי. עזוב. תגיד, אני. הרע שקיים בי הוא נזרע בי באיזשהו שלב בחיים, או זה משהו לפני שהיה איזשהו שכל ש... תמיד קיים. אתה רוצה אותו? אני לא רוצה אותו. בכלל לא? אני רוצה, אני אגיד לך למה אני כן רוצה אותו, כי הגעתי עד הלום, ומכל הרעים שאני בחיים... אז אתה כן רוצה אותו, אין, כן, חלוטין, אין זה. אבל אני אומר מאיפה זה נובע. תמיד היה שם. באתי איתו... מהרצון שלך, מהרצון שלך. הרצון שלך שיהיה רע, זה מה שיצר אותו. הרצון שלך שיהיה רע, זה מה שיצר את הרע. זה כמו מושג הרע במיעוטו. שנייה, הרצון שלך שיהיה רע, זה שאתה רוצה שיהיה רע, זה מה שיוצר את הרע. אבל מה זה? זה אסטרטגיה של... למה אתה רוצה שיהיה רע? של ילד בעולם... לא, אני מסביר לך משהו עקרוני, אתה רוצה שיהיה רע. כן, למה אתה רוצה שיהיה רע? רגע, אתה רוצה שיהיה רע ולכן רע. מה הבעיה בזה? אתה רוצה שיהיה רע קרה? מה לא נכון? שאתה רוצה שיהיה רע. אתה לא נכון. מה אתה רוצה? אתה רוצה שיהיה הכי מעט. רע כמה שפחות. באמת? כמה פה, וקצת רע, אתה מוכן? לא. אז אתה לא רוצה שיהיה רע בכלל. כמה שפחות. אז אתה לא רוצה רע בכלל, זה לא כמה שפחות. אתה לא רוצה רע בכלל. אתה רוצה רע כמה שפחות או שאתה לא רוצה רע בכלל? כל פעולה שאתה תעשה בחיים, שיהיה לך כמה שפחות. מה נשאלתי? זה מה שהתכוונתי להגיד. בלב שלך אתה רוצה שיהיה כמה שפחות רע או שלא יהיה בכלל רע? שלא יהיה בכלל רע. ואתה בלב שלם לא רוצה שיהיה בכלל רע, או שאתה אומר... טוב, תראה, נכון שאני לא רוצה שיהיה בכלל רע, אבל אם יהיה בסדר, נו, זה יהיה, לא קרה כלום, בסדר, נחכה עד מחר, יהיה מחר טוב. לא, לא, אני לא רוצה שיהיה רע, אפילו לא טיפה רע, ואם עכשיו טיפה רע, אני אשמיט את עצמי. המשפט הזה שאמרת שלא, לא בסדר, יהיה טוב, כי אתה מבין שזה המינימום, המקסימום, המינימום רע. אתה מוכן לקבל קצת רע אם אומרים לך מחר יהיה טוב בתמורה? אתה לא מוכן לקבל קצת רע אם אתה יודע שאתה יכול לגרום לטוב לגדול. אתה מוכן בעיקרון להרגיש קצת רע עבור משהו אחר? אם זה המינימום רע שאני יכול להגיע אליו, אז... מה אתה מוכן? אם אתה תמיד יכול לבטל את כל הרע, תמיד יש לך את האופציה להשמיד את עצמך. גם אופציה. יש לך את האופציה הזאת? מה זאת אומרת? כן, אבל אני אומר שזה דווקא בעצם, שזה בהכרח יהיה הכי טוב שאפשר. לא, זה בטוח לא יהיה רע. רע זה בטוח לא יהיה. להסכים כאילו עם זה. זה יהיה רע. אם אינם מתאבד זה רע? אחרי שהוא מת כבר זה רע? יכול להיות לא רע? כן. איך? כאילו, מה זה לא? אחרי לא רוב, לא מת. הוא לא ישיג את שאיפותיו בחיים. אבל רע לא יהיה לו, רע לא יכול להיות לו, כבר לא פה. אין לו כבר שאיפות. אבל הוא ירגיש את המקסימום רע ברגע שהוא יתאבד. בנם שלא מוכן להרגיש רע באמת, משמין את התודעה של עצמו. הוא צריך לעבור איזשהו רף של רע, שנייה לפני שהוא מתאבד. אני מסביר לך משהו פשוט, אם באמת לא היית מוכן להרגיש רע, לא היית קיים. הקיום שלך עושה לך רע. אני חושב שאתה קיים ועושה לך רע. אבל זה לא... אתה קיים בזכות זה שיש רע. זה לא מסתדר עם ההיגיון. אתה קיים בזכות זה שיש רע. אתה קיים... איזה היגיון זה לא מסתדר? מה זאת אומרת לא מסתדר עם העניין? מה זאת אומרת שאתה קיים? אתה מתכוון לומר שלך כרגע זה לא מסתדר עם העניין שלך כרגע. נכון?
לא מסתדר עם ההיגיון, אני אומר דבר הגיוני, אתה לא מבין אותו, אתה אומר טוב, זה לא מסתדר עם ההיגיון. אחד ועוד אחד, כמה זה שווה? שתיים, לא מסתדר לי עם ההיגיון. אוקיי, נקה את המשקפיים, תראה את זה לשתיים. טוב, מה אתה... בכלל הבנת את מה שאני אמרתי? רגע, אתה הבנת את מה שאני אמרתי? אתה הבנת? לא. ואני אסביר. לא, בשביל מה? אתה רוצה להבין אותי או אני רוצה להבין אותך? אותי, הבנת? אני אומר שהבן אדם לא מתאבד בגלל שהוא יצטרך להגיע לאיזשהו פיק של רעש, הוא לא מוכן לסבול אותו. מי שלא באמת לא... שנייה לפני ההתאבדות הוא יודע שהוא לא רע. אל תתאבד, אל תתאבד. לאכול את החייו? כן. אתה פעם היית נחוש במשהו בכלל? אתה יודע מה זה נחישות? מי שנחוש עושה הכל, בכל מחיר. לא משנה מה, הוא בכל מחיר משיג את זה. מאחל לך שתהיה נחוש פעם. בפרט שבשביל הנחישות הזאת, אתה צריך להרגיש גם רע. אבל זה לא נכון, זה לא נכון. למה שתרגיש רע? למה שתרגיש רע? למה שתרגיש פיק של רע? למה? מה, בהתאבדות? כן, למה? רגע לפני ההתאבדות? תראה, האמת היא שמי שלא מוכן להרגיש רע, אפילו לא טיפה, הוא לא יכול להרגיש יותר רע. ממש, הוא תמיד מרגיש את המקסימום רע הקיים. כי אם אתה באמת ב-100% לא רוצה להרגיש רע, אפילו לא, אם אתה אומר, אני אפילו טיפה אחת של רע לא רוצה להרגיש, ב-100% לא רוצה להרגיש את הרע הזה, אז אתה, כל רגע אתה מרגיש 100% רע, אתה לא יכול להגיד לא, אבל אם הוא יתאבד, אז לפני שהוא יתאבד הוא ירגיש קצת יותר רע, אי אפשר להרגיש קצת יותר רע. כי אם אתה ברצון אינסופי לא רוצה להרגיש אפילו טיפה אחת של רע, אז כבר כרגע אתה ברצון אינסופי סובל. אז מה שייך להגיד לא, אבל אם אני אעשה ככה נסבול עוד יותר, אי אפשר לסבול עוד יותר כשאתה סובל 100%. ואני אומר לך, אם אתה ב-100% לא רוצה להרגיש אפילו טיפה אחת של רע, אז אתה כבר כרגע סובל 100%, אז אי אפשר להרגיש יותר רע. כרגע אני סובל 100%, איך הגעת? אם אתה בלב שלם, ב-100%, לא רוצה להגיש אפילו לא טיפה אחת של רע, אז אתה בכל רגע, המציאות היא נגד רצותך ב-100%. אי אפשר להיות להרגיש יותר רע מ-100% רע. אני אומר שבכל רגע נתון אתה מוכן להרגיש... היה אחד שחשב שהכי רע לו בעולם, ואז באו להרביץ לו, הוא אמר, אל תרביצו לי. אמרו לו, אז לא הכי רע לך בעולם. טוב לך, מזה שלא מרביצים לך. שמישהו, אם מישהו באמת, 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 באמת רע לו, לא אכפת לו מכלום בכלל. לא מעניין אותו, הוא לא יכול להרגיש יותר רע. ואני אומר לך, שאם בן אדם לא רוצה להרגיש רע, באמת לא רוצה להרגיש רע, אז אם הוא קיים, הוא מרגיש 100% רע שאפשר, ואי אפשר להרגיש יותר רע מזה. בן אדם באמת לא רוצה להרגיש רע. קודם כל דבר על עצמך, קודם כל דבר על עצמך, תגיד, אני כרגע חושב שאני כרגע באמת באמת לא רוצה להרגיש רע. אז אני כרגע וכל השאר לא רוצה להרגיש. מה אתה לא רוצה להרגיש? כרגע שאני רוצה להרגיש כרגע, שאני רוצה להרגיש רע כרגע. כן, אבל מה האמת? האמת היא שאת הרע שאני מרגיש, זה המינימום רע שאני יכול להגיע אליו. בוא ניקח דוגמה, יש דברים שעושים לך רע כרגע? בחיים באופן כללי נגיד. כן. מה דוגמה? זה שאני צריך ללמוד לבחינה. לא, אוקיי, זה עושה לך רע? כן. אז למה אתה לומד לבחינה? כי אני יודע שבעתיד יהיה לי... אז אתה מוכן להרגיש קצת רע בשביל משהו אחר. נכון, אבל זה המינימום רע שאני יכול להרגיש כרגע. יש לי שאלה, יש אנשים... אבל אני ממקסם את ה... יש לי שאלה. אתה רוצה לאכול... אני ממקסם את הטוב. אתה רוצה לאכול סוכריה? נגיד. אתה רוצה להישרף באש? לא. לא. אם יש אש, ובצד השני יש סוכריה. אתה עובר דרך האש בשביל הסוכריה? לא. נכון. מה זה אומר? שאם אבי... מה זה אומר? שאם זה באמת... מה, אם משהו באמת רע, אתה לא... אתה לא עושה אותו. מה זה באמת רע? שאתה באמת לא רוצה אותו. פשוט אני לא רוצה... יש הרוע שאני ארגיש מהשריפה של האש יותר גדול מהטוב שאני ארגיש מה... מהסוכריה לצורך העניין. ומה נגיד יכול לגרום לך לרצות לעבור דרך האש? שיהיה לי עוד יותר טוב מהרוע שאני ארגיש מזה שאני אכנס לאש. תן דוגמה, מה נגיד יכול, אני כבר יש לי גם את התשובה, אתה יודע, אחרי שתראה את התשובה, יש פה את המהלך הבא, זה מוכן. מה אתה חושב שיגרום לך להיות מוכן להיכנס לאש? איזה דבר? זה צריך להיות משהו שאני מוכן להיכנס לאש. תן דוגמה, אני אתן לך דוגמה. זהו, שבוודאות אם אני נשאר בצד הזה של האש, אז אני... אז יהיה לי עוד יותר רע, כמו אני אמות. מה הדוגמה?
תן דוגמה, נגיד, מה יכול לגרום לך, תראה, להיכנס לאש זה רע, להיכנס לאש זה רע, להיכנס. ובצד השני, אתה עובר את האש, אין כיתת יורים. אז אתה עובר את האש. אוקיי, ואם אתה יודע בוודאות... ש? לא, ואם האש היא מאוד גדולה, לבה רותחת, אם אתה עובר מעל הלבה לצד השני, בשחייה אתה ניצל מהכיתת יורים. מה אתה עושה? אתה קופץ ללבה ומתחיל לשחות? לא, אז אתה לא... כיתת יורים. או שאתה יודע שהמוות שלך, לא, או שאתה יודע ש... אבל תיכנס לאש. לא, או שאתה יודע ש... אם אתה חוצה את האש, אתה מגיע את הצדשני. או שאתה יודע שהמוות באש הוא יותר קל מהמוות מהכיתת יורים. וגם בגלל. יפה. ומה יותר קל, אתה חושב? כיתת יורים. לא, האמת, אש. כי אם יראו בך, אתה טיפול לתוך הלבה גם ככה. לא, אבל אז אתה נפלת כבר שאתה מת. אז קיבלת גם כיתת יורים וגם את ה... לא נכון, לא, אחרי שאתה מת לא אכפת לך שיסרפו לך באש. אחרי שאתה מת כבר לא אכפת לך שיסרפו לך באש. לא, אבל יכול להיות שכיתת יורים לא תירה בכלל. יכול להיות שהם יראו בך גם אחרי שתיפול עליו. מה שאני מנסה לומר, שכשיש משהו שהוא באמת רע, זאת אומרת, אני לא מבין מה פירוש באמת, או מה זה מוחלטות, או מה זה 100%, אבל 100% לא מבין. לא שוקל, לא מבין, מה לעשות? אני לא מבין. אתה לא מבין. שאתה חושב שאני... אני כרגע חושב שאתה אולי לא מבין ב-100% מה ש... תקשיב, הכוונה היא כזאת, 100% פירושו, לא משנה מה, לא משנה תנאי, סיבה, כלום, לא רוצה את זה. אם אני אומר, אני באמת לא רוצה להרגיש רע, אין דבר כזה, אבל בתמורה תרגיש טוב, אבל יצא לך מזה טוב, אבל זה בשביל הטוב, לא, אבל... פשוט למקסם את הטוב, בכל רגע נתון. אין למקסם, אתה מדבר בצורה יחסית, אם אתה לא רוצה משהו, לא רוצה אותו בשום פנים ואופן. אבל החיים הם יחסיים. באופן יחסי כיום... אתה לא באמת, באופן יחסי כיום, אתה חושב שאתה רוצה להרגיש יותר טוב מרע. אתה חושב שאתה רוצה להרגיש יותר טוב מרע, אבל אתה לא באמת רוצה להרגיש רק טוב. אני רוצה למקסם את הטוב שלי. או במילים אחרות, אתה רוצה להרגיש כמה שיותר טוב שאפשר, אבל בסדר, אם אי אפשר, אז תסתדר עם זה, נכון? פירוש, אתה לא באמת לא רוצה להרגיש. לא, תסתדר, תנסה למקסם אותו בכל... אני מסביר לך משהו פשוט. אתה לא בלב שלם, לא רוצה להרגיש. אבל נמשיך להפריע לך. אתה שומע את המאמר לי? אתה לא בלב שלם, לא רוצה להרגיש רע. זה לא שאתה אומר, אני לא מוכן, אפילו טיפה אחת של רע, ולא אוכל לי מה המחיר. בלב שלם בראשו שאין שום דרך בעולם שמשכנעים אותך לקבל את הדבר הזה בשביל משהו אחר בתמורה. בלב שלם בראשו שאתה כל כך לא רוצה להרגיש רע, עד כדי כך שאם רק באה מחשבה רעה, או שהיא לא קיימת או שאתה לא קיים. מרוב שאתה לא רוצה את המחשבה הזאת, אם באה מחשבה שעושה לך רע, אתה פשוט לא קיים. התודעה שלך נעלמת. זה כמו נגיד שהגוף, אתה נגיד נותן לזה מכות חשמל מסוימות, ואז הוא פשוט מאבד את ההכרה, הוא אומר לא מוכן לסבול את הכאב, זה מאבד את ההכרה. התודעה שלך מרגישה כל כך רע מהדבר, עד שכך היא נעלמת. כי כל מחשבה רעה, יש מחשבה טובה יחסית שמחפרת עליה. זה אומר שאתה לא באמת לא רוצה להרגיש רע. אתה אומר, נכון, אני גם לא רוצה להרגיש רע, אבל אם יהיה מספיק טוב, אני מוכן קצת רע. כי על כל מחשבה רעה שיש לי, כמו ללמוד את זה. אם אתה לא רוצה להרגיש רע, לא אכפת לך בכלום בתמורה מהתמורה. אני מסביר לך שאם באמת לא תרצה להרגיש רע, לא אכפת לך מה יתנו לך בתמורה, אתה לא רוצה. אם לא תהיה באופן יחסי... היה אחד שאמר, אני מוכן... מחשבה טובה אחרת, מחשבה כזאת. היה אחד שאמר, אני מוכן לא להיות קיים, העיקר לא להרגיש רע. אז מה אם הוא אמר? שאלה אם באמת התכוון לזה. או הבין מה שהוא אומר. והתכוון לזה. אם הוא לא הבין למה הוא מתכוון? אז הוא לא, הוא באמת מתכוון לזה, לא חווה את זה. טוב, מה אתה רצית לשאול, תגיד לי? מה התשובה? אני יודע, את השאלה שמעתי, מה התשובה? התשובה היא שכן יש אפשרות שאדם ירצה להרגיש רע, וירגיש רע מזה שהוא מרגיש. להרגיש רע למרות שהוא רוצה את הרע. להרגיש רע, ואיך בן אדם גורם לעצמו להרגיש רע, את האמת היא, האמת היא שמה שאתה רוצה הכי הרבה בעולם זה להרגיש רע. מה שאתה באמת, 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 באמת בתת מודע רוצה זה להרגיש רע. אז למה אתה, אז מה לעשות כדי להרגיש רע? אתה אומר, טוב, עכשיו אני צריך לעשות את הטוב ההכרחי, אתה רוצה למקסם את הרע. ואתה אומר, טוב, איך למקסם את הרע? אז אתה אומר, טוב, בוא נעשה קצת טוב כדי שיהיה רע, כי אם לא יהיה טוב, איך יהיה רע? אז אתה אומר, בוא נעשה קצת טוב, ואז אני אוכל אחר כך לסבול מזה שאני את הטוב הזה. מה שאתה בן אדם בתת מודע שלו הכי רוצה זה להרגיש רע בכלל. למה את חושבת שבן אדם רוצה להרגיש טוב? רק כדי לעשות לעצמו רע. כי אם הוא לא ירגיש טוב, אם בן אדם היה מוותר על זה שהוא רוצה להרגיש טוב, הוא אולי יכול להרגיש רע, נכון? זאת
אומרת שזה שהוא רוצה להרגיש טוב, זה גורם לו להרגיש רע. למה בן אדם רוצה להרגיש טוב כדי להרגיש רע? בכל זאת מחלימים מה... בצד שלי זה יכול להיות הפוך, בצד שלי זה יכול להיות הפוך, הוא רוצה להרגיש טוב. אבל בלי להרגיש רע, הוא לא יכול להרגיש טוב. אז למה הוא מרגיש רע? כי הוא רוצה להרגיש טוב. אז בשביל שיהיה לי טוב, אני צריכה להרגיש רע? אני צריכה להרגיש רע? מה האמת? שבתוכך את רוצה להרגיש גם רע, זאת האמת. אני יכולה לשמוע אותי. אני יכולה לשמוע אותי. למה לא? לא מקובל עליי? שאתה רוצה להרגיש גם רע? אני לא מרגישה חופשייה לרצות להרגיש גם רע? למה לא? מה? לא, זה לא נראה לי הגיוני שאני רוצה להגיד. תראה, אם זה היה נראה לך הגיוני, זה כבר לא היה רע. לכן חייב שתגרימי לעצמך לחשוב שזה גם לא הגיוני. אם היה לך הגיוני שאת רוצה להרגיש רע, כבר לא היית מרגישה רע. לכן מחויב המציאות שתגרימי לעצמך לחשוב שזה לא הגיוני. אתה יודע מה אמרתי? מי אסביר לה? תסביר אתה. אם להרגיש רע היה ונראה בעינייך הגיוני, זה מגיע לי להרגיש רע. לא היית סובלת מזה, לא הייתה רק מזה. אבל זה לא הגיוני, זה רע לך. זה נראה לך להיות שרע לך, זה כבר לא נפתס. אם זה הגיוני בעינייך, הוא קורא בסדר, פעסוק, אמרה, אין שום רצים. אני קיבלתי מילי משפט שאני אומרתי, אני לוקח אותו מפה שאני הולך, זה שאני אוהב, מקבל את הרע כמו את השמש בחיים שלי, מעכשיו הקובס. אבל אז הוא כבר לא יהיה רע. לא שלא יהיה רע, אין בעיה. אבל אז לא תוכל יותר להרגיש רע, אם תקבל אותו כבר לא תרגיש יותר רע. אם אתה באמת רוצה לקבל אותו, אז תקבל אותו כמו הירח. כאילו במובן ההפוך. לא, אם אתה מקבל אותו, אז אל תנסה לתקן אותו. לא, אני לא רוצה לתקן אותו, למה לתקן אותו? לא, אתה אומר, טוב, מעכשיו אני מקבל אותו, אבל אם תקבל אותו כבר לא יהיה רע יותר. אתה תגיד, אוקיי, מעכשיו אני מקבל את הרע ולכן אני ממשיך להתנגד לו. הוא יסביר לך. בקיצור, אם אתה באמת רוצה לחוות את הרע, אל תקבל, תתנגד. כל פעם שקורה לך משהו, תילחם בו. ולכן תגיד, או, אני נהנה, יותר, יותר. אני, מהמקום הקטן שאני נמצא, אני מרגיש אלוף העולם לרע. כאילו, אני מודע לרע, אני מודע, יודע איזה... אבל האם אתה גם מודע למקום, אבל האם אתה גם מודע למקום בתוכך שרוצה להרגיש גם רע? זה הברוכים הבאים שאני עושה, כמו ש... זה מה שאני אומר. זאת אומרת, תדע, כמו שאמרת מקודם, זאת אומרת, זה היה הרבה לפניך, אוקיי? וכאילו, כי אני אומר, אני כלומר אומר, כאילו, הרע שנגיד קיים במציאות שלי, זה מהחברה שגדלתי, זה מי שזרה בי. לא, לא, זה לא קשור לחברה, זה קשור רק אליך. קשור לרצונות. סבבה, סבבה, אוקיי, סבבה. אז אני אומר, קבל את הרע, כאילו, תפסיק לשפוט את... כאילו, שאני אפסיק לשפוט את עצמי. הרע הוא לא רע. יפה, כאילו מקבל אותו כמו השם, כאילו מקבל אותו טבעי. הטוב לא טוב. מקבל אותו. אם הרע הוא לא רע. הטוב הוא בעיקר רע, זאת האמת. הרי הוא זה שיצר את הרע, אם לא היה טוב, לא היה רע. מי יחיד לכל הסבל בעולם? רק הטוב, רק האושר. אם לא היה אושר, איך היה הסבל? כן, קראתי את הספר. ברור. אם זה כתוב בספר, אז גם שזה נכון. אבל זה לא אומר שזה אתה רוצה, זה אתה מתאבל בו. תקשיב, כשאתה לא רוצה משהו, כשאתה לא רוצה משהו, אז לא אכפת לך, אתה לא רוצה אותו ולא אומר לך כלום. כאילו חיים בין טיפות. אה? כאילו הרע זה נגיד טיפות, וכאילו כל החיים אתה בין הטיפות של ה... למה בין הטיפות? תיכנס לתוך הטיפות. סבבה, סבבה, אני רטוב, אני רטוב, אני גם שיש תכונות. טוב. מה אתה רצית לשאול על זה? למה אנשים רוצים להרגיש טוב, רציתי לשאול, נכון? זה מה מתברר? שהם לא רוצים להרגיש רק טוב. נכון, נכון. ואם מישהו רוצה להרגיש טוב, זה בשביל שהוא רוצה להרגיש רע מזה. אבל... את מי משרת? בוא נחשוב, כשרוצים לדעת למה אתה רוצה משהו, פשוט תבדוק את מי זה משרת, נכון? את מי משרת זה שאתה רוצה להרגיש טוב, זה שאתה מרגיש רע. אז כנראה, למה אתה רוצה להרגיש טוב? כדי להרגיש רע. כן. עם נהפוך. את מי משרת זה שאתה רוצה להרגיש רע? לזה שאתה לא רוצה להרגיש רע, את הטוב. אז למה אתה לא רוצה להרגיש רע? כדי להרגיש טוב. כן. אז מה המסקנה? אז מה זה אומר בעצם? אז מה אתה רוצה?